שלום חברים, מה קורה? ברוכים הבאים לעוד סרטון. אני יודע שהרבה זמן לא העליתי, אז הנה הפעם נעשה סרטון מיוחד. אז פשוט הזמנתי מלא שטויות מטימו. אם אתם מכירים, זה דומה לאלי אקספרס ולשיין, כזה משהו בין אלי אקספרס לשיין, כי יש גם בגדים וגם מלא שטויות. אז נתחיל. אוקיי, זה מברשת שיניים. אוקיי, עכשיו קלטו, זה פשוט לנסיעות וכזה. עכשיו תראו, זה פשוט מברשת שיניים. האמת שאף פעם לא ניסיתי להשתמש בזה, אבל אולי לנסיעה הבאה אני אקח את זה. יש כזה, שזה סבונים ששמים על היד, שמים מים ושוטפים. ואז כאילו זה כמו סבון, פשוט בגוש, וזה ממש מגניב. מה עוד? יש כאן כזה, שזה למחשבים של אפל, מתחבר. לרוב המחשבים אין חיבור כזה, אבל למחשבים של אפל יש רק חיבור כזה, אז זה מפצל כזה ל-USB וכרטיס זיכרון וכרטיס זיכרון גדול. אני אוכל לכם את המוח, אבל אתם נהנים, מה אכפת לכם? זה כזה שעון, האמת שהוא ממש יפה. אני אוציא אותו מהזה. אני פשוט לא שם שעונים כאלה, אבל זה ממש יפה. תראו איזה יופי. לא, אני מראה את זה טוב. תראו איזה יפה. אני אתן לכם אותו. אנחנו נעשה כאן הגרלה. מי שרושם עכשיו בתגובות שעון נכנס להגרלה. אני אעשה את ההגרלה בסוף החודש. אוקיי. וואי, זה משהו מגניב. אוקיי, זה משהו שיש בצבא. תראו, ביותר גדול, יש לי גם כזה, זה כזה גודל. אבל זה בקטן, תראו. זה מקל כזה, ששוברים אותו, ונהיה אור זורח. כן? אוקיי, זה מגניב רצח. ממש, וזה מחזיק מעמד שעות. זה סתם דברים מוזרים שיש שם. זה טימו. אני אשים לכם קישור פה למטה. זה, למי שאוהב מיניאטורות כמוני, זה בקבוקים קטנים של אלכוהול. זה לא באמת אלכוהול, זה פשוט גוש פלסטיק, אבל זה ממש חמוד. תראו איזה חמוד. מה עוד? זה, מי שלא יודע, אני מזל תלה. אז הנה. סתם צמיד. האמת שהוא ממש נחמד. תקשיבו, הדברים פה עולים גרושים, כאילו, זה עלה לי איזה 3 שקל. זה עלה לי איזה 2 שקל. ממש, כאילו, כל זה חבילה של 15 או 20 כאלה, עלו לי 3-4 שקל. השעון הזה גם. לא, השעון עלה יותר האמת. אוקיי, תראו. אל תשאלו אותי למה הזמנתי את זה, כי אין לי שום מושג. אבל זה נחמד, כאילו שיש לך מלא שטויות שאף אחד לא צריך. ונעשה לבנים ולבנות. נעשה הגרלה גם על השעון הזה. אתם רואים? שעון כזה. מה עוד? זה סתם פול. יש כזה, שאם האף שלך סתום, אז אתה תשתמש בזה. זה חמוד, זה חמוד, זה חמוד. זה גם לאנשים שאוהבים מיניאטורות. אז תראו איזה חמוד. וואי, הנה, רואים את זה. זה צו קטן. אתם קולטים איזה מגניב? צו קטן. אז יש לי מלא כאלה. גם כל זה עלה 5 שקל אולי. אני אשים לכם קישורים לדברים המגניבים. אני אשים לכם פה. זה נגיד ערימה של טבעות. כאילו מלא טבעות. עלה לי 15 שקל. כל איזה 20 טבעות. אוקיי? כאילו זה פשוט אינסוף. אוקיי, אז היה לנו הפרעה קטנה, אבל אנחנו נמשיך עכשיו. אז יש כאן כזה, שזה חבילה של מלא מגבונים כאלה שאמורים לנקות כל דבר מבגדים וכזה, זה ממש מגניב. נגיד, אתה הולך למסיבה, נשפך עליך מיץ, נקה את זה, זה ממש נחמד. חבר'ה, אני מצטער, אבל הסרטון יהיה יותר קצר ממה שתכננתי, כי מסתבר שכמעט חצי מהזמן שצילמתי, המיקרופון לא פעל.
אז צילמתי עוד לכם עוד כל מיני דברים, אז אני אריץ את זה בקטנה בכמה שניות, וזהו, אבל אני אעשה לכם עוד סרטון. בעזרת השם, יאללה. שיהיה לכם שבוע טוב. ביי. מקווה שנהנתם.